מציאות הקפאת חשבונות הבנק היא בלתי נסבלת. זה בלתי נסבל ברמה הלאומית, זה בלתי נסבל ברמה האנושית. הדיון היום בוועדת כלכלה עסק בנושא הבנקים. איך בנקים באים ומקפיאים יום אחד חשבונות לאדם חף מפשע, שלא יוכל לקנות מטרנה, שלא יוכל לקנות לחם לילדים שלו, רק כי מה? כי יש איזה צו נשיאותי בגלל ארגוני שמאל אנרכיסטים שהפיצו עלילת דם? בלי משפט, בלי דין, בלי דיין, זה מציאות בלתי נסבלת שאנחנו בוועדת כלכלה טבענו לבקשתי, לבקשת חבריי, התקיים היום דיון. הדיון הזה הוא התחלה, כי לא קיבלנו תשובות מספקות, ואנחנו נמשיך ונדרוש שהמערכת הבנקאית, הרגולטורית, הרגולציה לבנקים, תעשה את עבודתה ולא תאפשר את המציאות הבלתי נסבלת הזאת, וזה מלבד האירוע המדיני שגם הוא חייב להיות מנוהל. זה מתחיל בארצות הברית, בריטניה, צרפת, מתחיל להתגלגל. זה אירוע מתגלגל שאם לא נעצור אותו, הוא ימשיך ויתגלגל. אנחנו מדברים על סנקציות כלפי אנשים שלא הורשו בדין, שלא הוגשו נגדם אפילו כתב אישום, רק בגלל שארגוני שמאל אנרכיסטים, ארגוני דה-לגיטימציה שגם נגדם צריך לפעול, ואני כבר הצעתי לפעול נגדם כבר לפני פחות משנה, ואני חושב שצריך את האירוע הזה לעצור. הגיבוי של המפקח על הבנקים? הגיבוי מבחינתי הוא דבר חמור ביותר. לא ייתכן, זה בדיוק התפקיד של המפקח על הבנקים, להיכנס כאן ולהגיד, אתם בנקים עם כל השיקולים העסקיים שלכם, אתם לא יכולים לבוא ולהקפיא חשבון בנק לאדם, לאשתו, לשותף של העסק, לשותף שלו, בלי משפט, בלי כלום, ובוודאי שאין משפט כלפי השותפים שלו, כלפי אשתו, זה אפילו לא מוזכר. אנחנו רואים פה כל כך הרבה מחבלים מסתובבים, כל כך הרבה מרצחים, אנשים שמרצים אנשים, לאף אחד לא קפא חשבון בנק, לאף אחד לא נעשה שום דבר, כל אחד מדקדקים, בודקים, איך זה יכול להיות שהדבר הזה נעשה כלפי מתיישבים ביהודה ושומרון. היום זה מתיישב ביהודה ושומרון בגבעות, מחרותיים זה מחת גולני, מחת גבעתי, או סתם חייל מילואים שנלחם קצת יותר מדי לדעת כל מיני ארגוני דה-לגיטימציה שמשמיצים אותנו בעולם. הייתי עכשיו בדיון בוועדת הכלכלה בכנסת, מה שממש צורם זה השתיקה הרועמת של בנק ישראל מול המחדל של בנק לאומי, איך הוא הזדרז, קפץ ישר לסגור את החשבון של ינון נבי, אדם שהוא חף מפשע, ובנק לאומי פשוט הקפיא לו את כל הכסף. הדבר הזה הוא חמור לחלוטין. מה שאמרתי בוועדה, ואני אומר את זה גם כאן, מה שעוד יותר חמור זה השתיקה הרועמת של ממשלת ישראל מול הדבר הזה. איך יכול להיות שיש פה פגיעה במתיישבים, וזו רק ההתחלה, זה ברור שהרצון שלהם זה לפגוע בכל מפעל ההתיישבות. איך יש שתיקה רועמת מיד לצאת ולגלות את הדבר הזה?